אני יהודית ליניק, לוי. אני ביתו של צבי ליניק, אני דור שני לשואה. אבא שלי נולד בעיירת גבול קטנה בשם קוריץ, על גבול פולין-אוקראינה במחוז וולין. הוא איבד את כל משפחתו נרצחה בשנת 1942, אחרי הפלישה של הגרמנים לאזורים האלה. בעצם הסיפור שלי הוא הסיפור של לגדול בבית של שותקים, עם אבא שלא משתף ולא מספר שום דבר. וכשאבא שלי נפטר הייתי בת 32 ולא ידעתי שום דבר על המשפחה, ידעתי רק שלאבא שלי אין משפחה ושכולם מתו, אבל לא ידעתי כלום, לא ידעתי שמות, לא ידעתי כמה אנשים היו במשפחה, לא ידעתי מה קרה להם. אבל בבית היו כל מיני סימנים שהסתובבו. קודם כל היה לנו את ספר הזיכרון של העיירה, שאבא שמר אותו במגירה מיוחדת, ומפעם לפעם הוא היה מוציא ומסתכל. והיה ספר נוסף, שבו בדף הכריכה היו מודבקות תמונות של אנשים שלא הכרתי, ואבא היה מוציא מפעם לפעם את הספר הזה, מסתכל על התמונות ובוכה. חייתי עם חוסר הידיעה הזה בצורה, היה בסדר גמור, לא הרגשתי שחסר לי משהו, עד שיום אחד הבן הגדול שלי, הוא הציע לי שנתחיל לבנות עץ משפחה. פתחתי את ספר הזיכרון של העיירה. בספר הזיכרון של העיירה יש רשימה של כל האנשים מהעיירה שנספו, ושם מצאתי את השמות של סבא שלי ושל סבא שלי וסבתא שלי ושל האחיות ואח של אבא שלי. בהמשך התחלתי להסתובב בכל מיני ארכיונים ולאסוף מידע. הגעתי לארכיון של יד ושם, ושם מצאתי דפי עד שאבא שלי מילא, ובו שמות כל בני המשפחה שלו, הגיל שלהם ומה קרה להם. הגילוי הזה מאוד ריגש אותי. הדף היה חתום בחתימת היד של אבא שלי, ואת החתימה הזאת הכרתי היטב. זאת הייתה החתימה שהוא היה חותם לי על התעודות מבית ספר. אז היה לי ברור שאבא שלי ושזאת עדות אותנטית שלו. והתחלתי להתמחות בעניין הזה של להסתובב בארכיונים ולחפש מידע, ולנסות לאתר כל מיני פירורי מידע, ולבנות בעצם את השורשים שלי. השורשים שלו היו לי עד כה. דרך התמונות שבצעתי בבית, בעצם גיליתי שאבא שלי היה בתקופת מלחמת העולם השנייה, כשקרו כל האירועים, הוא בעצם כבר היה אדם נשוי, והייתה לו משפחה, הייתה לו אישה ושני ילדים. והסיבה שהוא ניצל, היא הייתה בגלל שהוא גויס לצבא. מכל משפחתו, הוא היחיד שנשאר בחיים. כל בני המשפחה נרצחו בבורות המוות. זאת הייתה התקופה שלפני מחנות ההשמדה, כולל אשתו ושני הילדים שהיו לו. ובעצם הבנתי שאני בעצם המשפחה השנייה של אבא שלי. אבא שלי עלה לארץ שהוא חסר משפחה, כשלא נשאר מאחוריו כלום. ולא ידעתי איך הם עלו לארץ. יום אחד בלילה, בעודי משוטטת בארכיונים, נפלתי על הארכיון של הארכיון הציוני, ושם כתובת גדולה, מבצע השבת דרכונים. והארכיון הציוני פרסם שיש להם דרכונים של אנשים שעלו לארץ אצלם, והם מוכנים לתת אותם לאנשים בתמורה לאיזשהו תהליך זיהוי. מצאתי את שם המשפחה של הוריי שם, כמובן שכתבתי להם, מילאתי טופס וצירפתי פרטים, וגיליתי שבעצם אלה הדרכונים של הוריי, ודרך הדרכונים הגיעו אליי אחרי תקופה מסוימת, ודרך הדרכונים בעצם גיליתי שהוריי נסעו מפולין ברכבת, דרך כל מיני ערים שונות באירופה, הגיעו למרסיי, ומשם הם טסו ועלו לארץ ישראל, והגיעו לארץ ב-14 ליולי 1949. מה שאני לומדת מהסיפור של אבא שלי, שבעצם גם אחרי טראומה כזאת גדולה, אפשר לקום ולצמוח ממנה ולבנות חיים חדשים. אבא שלי נולדו לו 2 בנות, 6 נכדים, 9 נינים, הוא היה מאוד מאושר.